אנחנו היום לומדים באבן עזר, אבל באמת לומדים היום חושן משפט, הלכות עדות, חוזרים הלכות עדות, אז זה עיקר 2-3 שיעור של חושן משפט. אז זה חושן משפט, סימן למד ג' כל הפסולים לדון, פסולים לעיד, כל מי שפסול לדון הוא פסול לעיד, חוץ מאהוב ושונא שקשרים לעיד, אף על פי שפסולים לדון. זאת אומרת, יש דין שאם הוא האהוב שלך, הוא השונא שלך, הוא לא יכול להיות עד שלך, כן? אבל לדון, הוא יכול. אלו הם הפסולים, האחים. Brother, האחים. זה עם זה, בן מהאם, בן מהאב. אם יש לך אחים, כן? בן אח מהאבא, בן אח מהאמא, הרי הם ראשון בראשון. אחים זה ראשון בראשון. ראשון בראשון. אז אחים בן האם או בן עם האב, זה פסולים מדורייסה. למה זה נקרא ראשון לראשון? למה זה ראשון לראשון, רב וולף? זה כבר שאבא